אני מאוד אוהב את השפה העברית, היא מאוד, יש המון היגיון במילים, אנחנו בשפות היחידות שמה שאתה אומר זה מה שאתה שומע. הגמל נגמל, הוא יכול להיות בלי אוכל, בלי מים, תקופה. אז הוא גמל, כי הוא גמול. צחקו, אבל תלמדו. אתם לכם עוד מילים, שקל זה בא מהמילה משקל. פעם שקלו את הדברים, ולפי זה חייבו. הבריטים גנבו לנו את זה והם משתמשים במילה פאונד לכסף. כי אנחנו היינו לפני. זה חמודים, אני... כשיש מתנחלים אני כאילו... ברור שהיינו לפני! בסדר, תירגעו. תירגעו, אני איתכם, לא צריך. עוד מילים שאתם אוהבים. סתם המילה רכב, מאיפה הוא הגיע. יש היסטוריה לדברים, רכב, כי פעם רכבו על סוס. אז רכב מרכבה, לרכב, וגם עד היום שאתה אומר רכב, כמה כוחות סוס, זה לזכר הימים של הסוסים? באמת, גם חמור, חמור משפחת הסוסיים, חמור מהמילה חומר, הוא היה מביא חומר חמרה. איך אומרים באנגלית חמר? קליי, קליי חמר. סוגר לכם הכל, קליי רכב. וואו! אני מטורף. אני יודע שלא אמרתי כלום בחמש דקות האחרונות, אבל זה ילך איתכם הביתה. פשוט תנסו להקשיב למילים שיש בהם הכל, כלב כולו לב, נחש, הוא נח והוא חש, הכל אמיתי, הכל אמיתי. אני שחבר מתקשר אליי ואני לא... בוקר טוב, גבר. הוא אומר לי, מה, הערתי אותך? אי אפשר להעיר אותי. הוא אומר לי, איך זה, איך אפשר להעיר אותך? אני נמר. אני גם נם וגם הער.